Thank you, Jeffrey, for the introduction. ערב טוב לאורחים מן הארץ ומחול, גם לידידתנו, מיס מישל פלורנוי, תת מזכירת ההגנה עד לאחרונה. שמח על ההזדמנות, ומאחר ועומד לרשותי זמן קצר ואני נזקק לנושא של הכנס, האתגרים הביטחוניים במאה ה-21, טרחתי להתעדכן במהלך הכנס לגבי הדברים שעלו ונאמרו כאן, ואשתדל להימנע מלחזור על דברים שנאמרו ונראו לי נכונים, אתמת עם דברים שנאמרו ונראים לי לא נכונים מבחינתי, ואנסה לחדש בכמה דברים שלא נאמרו עד כאן בכנס. ומטבע הדברים, בכל נושא שהגע לא אוכל להקיף אותו בכללותו, אלא אתייחס להרצאתי כהמשך של מה שנאמר כאן במהלך הכנס. ואין ספק שמדברים על האתגרים הביטחוניים במאה ה-21, המזרח התיכון עובר בימים הללו אירוע או אירועים דרמטיים. תמורות שנקראות בשמות שונים, טלטלה אזורית, רעידת אדמה אזורית, אביב ערבי, חורף אסלאמי, שמעתי פה ביטוי חדש, סופת אבק מלא אדם בכנס. כל הכינויים האלה משקפים אירוע דרמטי היסטורי שכרגע הוא נראה כאירוע של 1 ל-100. ואין ספק שמבחינה מסוימת אפילו אירוע מרגש במקומות מסוימים, כבני אדם החיים במדינה דמוקרטית, לראות צעירים יוצאים אל הכיכר ומבקשים חופש ומצליחים להפיל משטר אוטוריטרי, דיקטטורי, בהחלט מפיח תקווה. אבל החיים יותר מסובכים, ובעיקר במזרח התיכון, וזה לא כל כך פשוט, ואנחנו רואים איך המהפכות שמונעות על ידי גורמים שספגו ערכים, נקרא להם ערבים, חותרים לחופש, לחירות, זכויות אדם, אפילו זכויות נשים, המהפכה שלהם נחטפת על ידי הגורמים המאורגנים יותר, אלה שנתפסים אצל חלק מהציבור כפנטזיה הרלוונטית, לאחר שהם דוקאו האסלאם על גווניו השונים, אחים מוסלמים, סלפים, סופים אחרים, זה לא משנה. ובעצם האזור לא יציב עד כדי באמת קרקע לא יציבה, שמחייבת התבוננות גם על ההיבטים והפוטנציאל להזדמנויות במקרה הזה, אבל גם סיכונים לא מעטים. ולא אמנה אותם. אעבור מספר מדינות שחשוב לי לעבור על האתגרים שהן עומדות בפניהם כרגע, אבל אני רוצה להסתכל על האירוע בכללותו. לדעתי אחד הדברים שבולטים מן האירוע הזה זה התמוטטות של תפיסה מערבית, תפיסת מדינות הלאום שהונחלה במידה מסוימת באופן מלאכותי על חברות שבטיות או עדתיות במזרח התיכון. חלק מזה אחרי מלחמת העולם הראשונה, הסכמי סייקס-פיקו, חלק מזה אחרי מלחמת העולם השנייה, סוף תקופות המנדט למיניהן, תקופה פוסט-קולוניאלית, ומישהו ישב על מרפסת בלונדון וסרטט מפות, או ישב במקומות אחרים בבירות המערב, וחשב שמה שטוב לאירופה, שהוכח בשנים האחרונות שגם שם לא הכל עובד כמדינת לאום, כמו יוגוסלביה, צריך להתאים גם במזרח התיכון. ומסתבר שלהחזיק חברה שבטית עם יריבויות שבטיות כמו בלוב, תחת ניסיון לזהות של מדינת לאום, כשהזהות היא לא לאומית, היא יותר שבטית, זה קשה, אלא אם כן יש משטר דיקטטורי. וזה נכון בעיראק, ההתפצלות לשיעים, סונים, קורדים, יש מיעוטים אחרים, וזה נכון למלחמת האזרחים שאנחנו מתבוננים בה כעת בשעת נפש עם ה... רציחות למיניהן והטבח שנעשה פה ושם בסוריה, אלאווים, סונים, קורדים ואחרים. אבל הדבר שעולה מתוך זה שבעצם מנהיגים במערב חשבו שהם יודעים מה טוב למזרח התיכון והנחילו על האזור תפיסה מערבית שמתמוטטת בלא מעט מקרים לנגד עינינו. כמובן יש פה מניעים כלכליים וחברתיים, הכל נכון, ושאיפה לחופש. אבל מה שאנחנו רואים זה התמוטטות
של משהו מלאכותי. וכשאני מסתכל על זה, אני מסתכל בדאגה על הרעיון המערבי החדש שמונחל על האזור, ואני חושש מאוד שהוא עלול להיות הכישלון הבא ואני לא יודע מתי. והוא דמוקרטיזציה על ידי בחירות. ואין כמו מדינת ישראל כחסידת הדמוקרטיות, ואנחנו חוזרים ואומרים לא מעט פעמים שהלוואי והיו דמוקרטיות במזרח התיכון. אבל אני אישית מאמין בדמוקרטיזציה על ידי חינוך, וקשה לי להאמין בדמוקרטיזציה על ידי בחירות, כשלא אין ערכים של חברה אזרחית, של סובלנות, של סבלנות אל האחר, של נכונות לשמוע את האחר, חופש ביטוי, זכויות אדם, זכויות נשים. כשזה לא קיים, אז גם זה עלול לקרוס. וכמובן, יש לנו את הדוגמה של רצועת עזה, החמאס שניצל את כללי המשחק הדמוקרטיים, כדי לנצח בחירות ולהנחיל מיד משטר אנטי-דמוקרטי, להרוג את האופוזיציה, לדכא אותה, לדכא את הנוצרים שבורחים משם, זה לא משטר דמוקרטי. אבל הבחירות היו דמוקרטיות. ולצערי זה עלול לקרות בלא מעט מקומות באזור, משום שדמוקרטיזציה מושגת על ידי חינוך, ולא רק על ידי בחירות. הבחירות צריכות להיות השלב האחרון. אבל מתוך שני האירועים האלה, זה שכבר קרה וזה שלערכתי עתיד לקרות ככישלון, עולות תפיסות מערביות שגויות, שאני לא אצלול לתוכן ואולי אזכיר חלק ממה שאגיד כעת, שאני תופס כתפיסות שגויות מערביות, טעויות קונספטואליות, שהביאו גם לטעות הראשונה שלפני 90 שנה, ולדעתי מביאים לטעות הזאת גם כן. לפעמים זה בורות, לא באמת מבינים את המזרח התיכון. ואז אפשר לסרטט מפה שחותכת שבטים בקו ישר ולא מבינים מה עושים. וחושבים שאפשר לחבר שבטים שונים וזו יהיה מדינת לאום, כי זה אינטרס מערבי. זה בורות. לפעמים זה נאיביות. באמת, אנשי המערב באים ורוצים להנחיל טוב, אפילו תומכים כספית ולא מעט גורמים כאן, כדי לקדם אותם, כדי שיהיה להם טוב. וזה לעתים נאיביות. ולפעמים זה משאלות לב, wishful thinking. אנחנו רוצים לחשוב שמה שטוב לנו, טוב להם וכו' וכו'. הרבה מזה הוא פטרוניזם. אנחנו מחליטים מה טוב להם. זה ערובה לכישלון. ומעבר לפטרוניזם זה פיטרוניזם, סולושוניזם באנגלית. זה נדמה לנו שכל בעיה יש לה פתרון, אנחנו יודעים גם מהו הפתרון. זה בולט מאוד בטעויות שאנחנו עושים בעניין הישראלי-פלסטיני שאזכיר עוד מעט. וכשאנחנו מאמינים שיש פתרון, אז התופעה הקונספטואלית הבאה שגורמת לשגיאה היא עכשוויזם, נאוויזם. אנחנו רוצים את הפתרון עכשיו. רצינו שלום עכשיו, רוצים דמוקרטיה עכשיו. הרבה דברים אנחנו רוצים עכשיו. וכשזה לא עובד, האשמה עצמית. שמעתי בלא מעט מהזכירות כאן איך אנחנו אשמים. אין שלום עם הפלסטינאים כי בליכוד, הוועידה, ההתנחלויות, כן, ישראל לא, כן, ישראל אשמה, כל מיני האשמות עצמיות, זה בגללנו. זה נוח להאשים את עצמנו, זה נכון כאן, זה נכון בכל בירה במערב, כי ברגע שאתה מאשים את עצמך, אתה לא חסר אונים. אתה אומר, זה אצלי, זה לא בגללו. האסלאם הג'יהאדיסטי, וואו, מה אנחנו עושים איתו? ברגע שאתה אומר, כנראה שלא התנהגנו להם יפה, צריך להתנהג להם יותר יפה, צריך לתת להם עוד כסף, צריך לוותר להם, אז זה תלוי בנו. ופה אנחנו טועים טעויות קונספטואליות, חזור ושנו אסטרטגיות, כתוצאה מהאשמה עצמית. וכשאני מסתכל על המדינות סביב ועל מה שמתרחש בהן, אז הייתי רוצה קודם כל מספר מילים על מצרים. אין ספק שמצרים היא מדינה חשובה. היא כעת עסוקה בעצמה, ירדה מעט מהתפקיד שהיא מילאה בעבר באזור, אבל מדינת ישראל בוודאי, ואני חושב שכל מי שמחפש יציבות במזרח התיכון, צריך להסתכל, לעקוב, גם בדאגה וגם בתקווה, לגבי המתרחש במצרים. ואני חושב שכל הנהגה המצרית, עוד מעט ייבחר גם נשיא, כבר יש פרלמנט, תהיה ממשלה, כל הנהגה המצרית, תצטרך לעמוד בפני שלושה אתגרים מאוד לא פשוטים. אתגר כלכלי נראה כעת כבלתי אפשרי. מחייב תשומת לב, מחייב התגייסות לדעתי בינלאומית כדי לראות איך מוצאים את מצרים מן המשבר הכלכלי שלה.
האתגר השני, אתגר ביטחוני. הגבולות פרוצים. נשק זורם מסודן, נשק זורם מלוב, סיני הפכה להיות לאזור מאוד בעייתי. הגבול עם רצועת עזה הוא בעייתי. תאי טרור של גורמי אל-קאידה, ג'יהאד עולמי, גורמים נתמכי איראן, לא רק בסיני, גם במיינלנד של מצרים. בהחלט בעייתי. מעבר לחוק וסדר ועוד אחרות שמעסיקות, הביטחון האישי, עניין שלא מה בכך שמשפיע על האזרחים, בעיקר אלה שיש להם, שנשדדים ומותקפים. האתגר השלישי הוא הפוליטי, שאיננו מתערבים בו כמובן, אבל כל המאבק בין הכוחות השונים בעקבות המהפכה, בין אם זה הממסד הביטחוני, התנועות האסלאמיות למיניהן, הליברלים המתוסכלים שהניעו את המהפכה והמהפכה נחטפה להם, ועוד גורמים שונים. אז העניין הפוליטי, ישראל לא עוסקת בו. בעניין הכלכלי, הלוואי ומצרים הייתה מוכנה לשיתוף פעולה משמעותי יותר, יש לישראל מה להציע, אבל אנחנו מכירים את זה גם מתקופת מובארק, רגישות לשיתוף פעולה כלכלי איתנו, להוותנו ולהוותם, בעיקר להוותם. והלוואי וזה ישתנה. בתחום הביטחוני, מי שיושב ומסתכל בעיניים ביטחוניות מקהיר סביב, אומר בעצם הגבול הכי לא מאיים היום, זה הגבול עם ישראל. מסודן האיראני בעיקר מזרימים נשק, מלוב כל הכנופיות למיניהן, כולל מוג'הידין חודרים פנימה ונשק חודר, בין אם נשאר במיינלנד של מצרים, בין אם עובר לסיני, בין אם נכנס לרצועת עזה. תימן מעבר לים סוף לא יציבה, רצועת עזה בוודאי לא, מוציאה פיגועי טרור אפילו דרך סיני נגד ישראל, לאורך הגדר, רקטות וכו'. בעצם הגבול הכי לא מאיים הוא הגבול עם ישראל. בהחלט שיש פה מקום להמשך שיתוף פעולה בין ישראל לבין מצרים על בסיס של אינטרסים משותפים, גם של אויבים משותפים, אבל גם של אינטרסים אחרים משותפים, והלוואי ומה שיתייצב במצרים ידע למצוא את הדרך להרחיב את שיתוף הפעולה איתנו בכל התחומים. ובעיקר אנחנו מקווים שכל הנהגה שתהיה שם תהיה מחויבת להסכם השלום איתנו. הייתי אומר בהקשר הזה שכל עוד המדיניות האמריקנית יוצרת זיקה אדוקה בין הסיוע הכספי האמריקני למצרים לבין המחויבות של המשטר להסכם השלום, אנחנו נשמע גם את האסלאמיסטים מדברים על ההסכם, על הצורך לעשות ריוויו, כן, בחינה מחדש, אבל לא מדברים על הפרתו. אבל אני מקווה שנצליח לעשות גם מעבר לזה בעתיד הלא רחוק. סוריה, תמונות קשות שראינו בשבוע שעבר מסוריה, מחומס או מחולה, גופות ילדים מרוטשות, נשים, גברים שנשחטו על ידי שליחיו של נשיא סוריה בשאר אל-אסד, כל זה משקף ניסיון של המשטר לדכא את האופוזיציה בהפעלת יותר כוח, גם בנוכחות משקיפים. האירועים האלה נראים לי כמו ניסיון לחבות אש עם רוח או אפילו עם דלק. ומבחינה זאת, על אף שלא נראה כרגע שאיזשהו צעד גובר על השני, המשטר לא מצליח לדכא את האופוזיציה, ואינני רואה סיכוי שהוא ידכא אותה, אבל כעת גם האופוזיציה אינה יכולה להפיל את המשטר בכוח צבאי, למרות ההתקפות וההטרדות, ואני מדבר על האופוזיציה ולא על גורמי אל-קאידה שמבצעים את הפיגועים הקשים. מערכתי, גם במציאות הזאת, בסופו של דבר, במוקדם או במאוחר, בשאר אל-אסד ייאלץ לוותר על שלטונו. לא הייתי מתיימר לקבוע לוח זמנים, זה יכול להיות מוקדם על ידי אירוע של התנגשות בו, זה יכול להיות מאוחר אפילו חודשים ארוכים, אם התהליך הזה יימשך, כשאין יכולת של אחד מהצדדים להכריע אחד את השני. העובדה שהמשטר האיראני וחיזבאללה מסייעים לאסד בטבח אזרחיו, משקפת את חרדתה מנפילתו ואת חשיבות המשטר ביניהם לקיומו של ציר הרשע, הפועל נגד מדינת ישראל ונגד אינטרסים הערבים באזור. ונפילת משטרו של אסד בהחלט יכולה להוות מכה קשה לציר הזה, הציר שעובר מטהרן דרך דמשק ללבנון, לרצועת עזה, מכה בנו, אבל פוגע גם באינטרסים הערבים באזור. כשמסתכלים על המבנה האסטרטגי החדש במזרח התיכון של אחרי שנה של מהפכות, אין ספק שיש בו שינוי לגבי השחקנים המובילים. אם מצרים הובילה בעבר את המחנה הערבי הסוני,
היום היא עסוקה בעצמה, ומי שמוביל את מחנה הערבי הסוני זו ערב הסעודית. מולה איראן, שמובילה את המחנה השיעי, בצד טורקיה, סונית, לא ערבית, בדרכיה, כל אלה חותרים להגמוניה אזורית. וכמובן שחקן נוסף, ישראל, לא נאבקת לא בין השיעה לבין הסונה, לא על השפעה ולא על הגמוניה. אבל אלה ארבעת השחקנים המרכזיים. בין איראן לערב הסעודית יש מאבק יומיומי עקוב מדם. בין אם זה התנגשות בין שליחים של שני הצדדים, או בהתנגשות ישירה. כוחות סעודים פרוסים בבחריין לנוכח הניסיון האיראני להפיל את המשטר הפרו-מערבי, המשטר הסוני הפרו-מערבי. יש התנגשויות בין חיילים סעודים מדי פעם כנגד גורמים תימניים, שיעים, חותים, שממומנים, מחומשים על ידי המשטר האיראני, על גבול תימן ערב הסעודית. ובמקומות אחרים זה פרוקסיס, שליחים. סעודים מממנים גורמים סונים בעיראק, והאיראנים מממנים גורמים שיעים, וגם קצת גורמים סונים, העיקר כמובן שעיראק לא תהיה יציבה, אבל בין ערב הסעודית לאיראן זה מתנהל שם. יש מאבק בין ערב הסעודית לאיראן כמובן בלבנון. האיראנים תומכים בחיזבאללה, ערב הסעודית בסונים. בסוריה של היום, האיראנים תומכים בבשאר אל-אסד, הסעודים תומכים בסונים, וכן הלאה וכן הלאה. ובעניין הטורקי בהקשר הזה, טורקיה פועלת להגמוניה בדרך אחרת. היא לא מפעילה טרור, היא לא מפעילה שליחים מן הסוג הזה. היא מנסה להשפיע בדרכה, בעיקר במדינות האסלאמיות של ברית המועצות לשעבר. תראו שם מרכזי תרבות, אוניברסיטאות וכן הלאה. בבלקן, תראו שם המסגדים ממומנים על ידי ממשלת טורקיה, ובמעורבות פעילה בלא מעט מהסכסוכים, בסוריה, במקומות אחרים, נקיטת צד גם אצלנו פה, בתמיכה בחמאס. זה הניסיון הטורקי לקנות השפעה בדרכה שלה. טורקיה לא מפעילה טרור. אין ספק שמבחינתנו טורקיה היא מדינה חשובה. לצערנו מערכת היחסים בינינו לבינה מידרדרו, לא ביוזמתנו. ההידרדרות לא החלה סביב משט המרמרה שמחר שנתיים לאירוע הזה, אלא משום החלטה של המשטר, של הממשלה בהובלת ארדואן, גם החלטה לשנות את טורקיה פנימה, יותר אסלאמית, ראינו את זה נעשה בהדרגה, בדרך מתוחכמת, וגם עם אוריינטציה מדינית אזורית אחרת. אני כבר חשתי את זה כרמטכ"ל ב-2004, לכן בוודאי זה לא החל עם האירוע המרמרה. האירוע המרמרה היה תוצאה של זה, אחד השיאים של זה. ואני מקווה שאף על פי כן, ולמרות הכל, יש לשתי המדינות אינטרסים משותפים. יש עדיין ערוצים פתוחים כמובן, ואני מקווה שהם יימשכו, ושדרג היחסים בעתיד יעלה. היחסים הכלכליים ככלל לא נפגעו, היחסים הביטחוניים החלו להיפגע מזמן, מרגע שהבנו שאין לסמוך יותר על יחסים אינטימיים עם טורקיה, ברגע שטורקיה החלה להתרועע עם אויבינו, התחלנו לחשוש שחומר מודיעיני שעובר, ידע טכנולוגי שעובר, עלול להגיע לאויבינו, ולכן הייתה הצטננות במשך תקופה ארוכה. אבל אירוע מרמרה בוודאי הוא נקודת ציון, שאני מקווה שגם לגביה היא תימצא הדרך. ניסינו, אני אישית ניסיתי, נשלחתי כדי לנסות להגיע לאיזשהו הסדר, ואני קורא על זה כל מיני דברים. התאמצנו להגיע להסדר, אבל הבנתי מהר מאוד, אחרי כבר הסבב השני, היו שלושה סבבים שניהלתי מולם, שבעצם יש שם התעקשות להוריד אותנו על הברכיים. עם אמירה מאוד ברורה, התנצלות, פיצויים, הורדת סגר, ולא באמת ניסיון לפתור את הבעיה, בעיקר אחרי שדוח פלמר לא יצא כל כך לטובת טורקיה. ובעניין הזה, עם כל הוויכוחים שבעניין, אני נשען על אמירתו של פרופסור ברנרד לואיז, המזרחן הידוע, שבשלב מסוים אמר, אם תרדו על הברכיים במקרה הזה, אז טורקיה לא תערך אתכם, לא כידיד ולא כאויב. אמירה כנראה מתאימה למזרח התיכון שלנו. בכל אופן, ההתפתחות האחרונה מול קציני צה"ל, בראשם הרמטכ"ל לשעבר, גבי אשכנזי שיושב כאן, בוודאי התפתחות לא טובה, אבל אנחנו גם עם זה כמדינה יודעים וצריכים להתמודד, לצערנו. אני במשך כעשור נמנעתי מלנסוע לאנגליה,
השנה האחרונה נסעתי לאחר שאנגליה סוף סוף שינתה את החקיקה. נתקלתי באירועים מביכים, גם בניו זילנד, גם בספרד, גם בארצות הברית, תביעה אזרחית, שבבית המשפט המחוזי של הדיסטריקט אוף קולומביה נדחתה על הסף על ידי השופט. לכל אורך הדרך קיבלתי גיבוי של המערכת המשפטית של מדינת ישראל, וגיבוי כזה ייתן לקציני וחיילי צה"ל לכל אורך הדרך, ולא נסעתי לאנגליה ונשארתי בחיים, אז כמה אנשים לא ייסעו לטורקיה וישארו בחיים, ואנחנו נדאג להגן עליהם. אני תמיד אמרתי לקציניי ולחייליי, עוד בהיותי במדים, כשאנחנו נשבעים להגן על המדינה עד כדי חירוף נפש, אם המחיר הוא לא לנסוע לאיזושהי מדינה, זה מחיר יותר קל. זה המצב, אני מקווה שגם הוא ייפטר לטובת האינטרסים של שתי המדינות, טורקיה וישראל. הנושא שהעסיק מאוד את הכנס כמובן, ובצדק, הוא הנושא האיראני, כי אנחנו ללא ספק בשעה הרת גורל. ואני חושב שהדיון שלעיתים קשה למצות אותו, לרוב קשה למצות אותו בהרצאה של חצי שעה או בפאנל של 20 דקות, הוא דיון לא פשוט. ואני חושב שצריך למקד פה את הדברים בדברים הבסיסיים שבהם. אין ספק שהאיום האיראני הוא איננו איום רק על מדינת ישראל. ישראל נחשבת כשטן הגדול, קטן, אמריקה היא השטן הגדול. והאיראנים לא רק מדברים, הם גם עושים. זה לא אידיאולוגיה דתית בלבד או אמונה דתית, אלא זו אידיאולוגיה שמתורגמת לפוליטיקה או לאסטרטגיה שהאיראנים מיישמים יום-יום. גם בפעולות שלהם באפגניסטן, נגד כוחות קואליציה, בעיראק כדי למנוע יציבות, בלבנון, בתמיכה שלהם בחיזבאללה, בניסיון להפוך את לבנון לרפובליקה איסלאמית שיעית, בסוריה, בתמיכה באסד, בבחרן, בתימן, בזירה הפלסטינית מולנו, כן, בתמיכה בחמאס, בג'יהאד האיסלאמי, כל ארגוני הטרור האחרים ברצועת עזה. אז זו איראן. ולכן אנחנו אומרים בצורה מאוד ברורה, זה לא איום ארטילאי, וזה לא דיון על מלחמה קרה, וזה לא ברית המועצות במלחמה הקרה, ולא צפון קוריאה במציאות של היום. יש פה משטר עם שאיפיות הגמוניות, מלוות באמונה דתית, משיחית, אפוקליפטית, שגם אומר וגם עושה. ומכיוון שכך, מבחינתנו, בדרך כזו או אחרת, צריך למנוע מהמשטר הבלתי קונבנציונלי הזה, יכולת קונבנציונלית, קרי פצצה גרעינית. זה צריך להיות ברור. והלוואי וניתן יהיה למנוע את זה בדרכים אחרות ולא להשתמש באופציה הצבאית. מי כמוני שחווה מלחמות או כל אחד אחר שחווה מלחמות מבין עד כמה חשוב שהאופציה הצבאית תהיה אחרונה. אבל אם בסוף מגיעים אל הדילמה שעלתה כאן, פצצה או הפצצה, אז כן, צריך לדון ביום שאחרי, צריך לראות מה ביום שאחרי, ושמעתי פה תרחישים שונים, חלק מהם אני לחלוטין לא מקבל. אבל זה, אם זו הדילמה בסוף, אז זו הפצצה. אסור בשום פנים ואופן לאפשר לאיראן את הפצצה. וכאן הוסבר בכנס מה המשמעויות, לא אכנס לזה כאן, אפשר להקדיש לזה עוד חצי שעה, מיותר. המשמעויות ברורות כאן, המשמעויות ברורות בוושינגטון, המשמעויות ברורות בלונדון, בפריז, בברלין, ברומא וכן הלאה. אפילו במוסקווה. ואפילו בבייג'ין. אני יודע על מה אני מדבר. אבל לשאלת מה עושים, אז כבר יש ניואנסים, גם בין המדינות שהזכרתי, יש שאלה של דחיפות, מה עושים, מתי עושים, שאלה של מדיניות. ואנחנו נמצאים כרגע בתהליך שמצד אחד בו הסנקציות הכלכליות סוף סוף הוגברו, אבל ניתן לעשות עוד הרבה. ומתנהל מסע ומתן, כבר סיבוב שני, כן, איסטנבול, בגדד, לקראת סיבוב שלישי במוסקווה, והאיראנים ממשיכים לייצר את הפצצה. אני אתן את הנתונים רק מהתקופה של המסע ומתן, מה הספיקו האיראנים לעשות בתקופה הזאת, שלושת החודשים האחרונים, כולל במהלך המסע ומתן, כשאנחנו מסתכלים ודנים, הם יוותרו על ה-20%, לא יוותרו על ה-20%, 10,000 צנטריפוגות מסתובבות במרץ, בתקופה הזו השאירה איראן כ-750 קילוגרם של אורניום לרמה של 3.5%, כלומר, יותר מ-10% מכל האורניום שהוא השאר לרמה זו בחמש השנים האחרונות. אנחנו מדברים על כ-6 טון היום של אורניום הוא השאר ל-3.5%. איראן השאירה
36 קילוגרם של אורניום לרמה של 20% בשלושת החודשים האלה, שזה 25% מכלל האורניום המועשר שהופיקה ברמת ההעשרה הזו, ולמעלה משליש מהאורניום ברמת ההעשרה הזו המצוי כעת בידיה. ובכל חודש שעובר, איראן מעשירה עוד 12 קילוגרם של אורניום ל-20%. כלומר, איראן, עם כל הלחצים ועם כל המסע ומתן בינתיים, צוחקת כל הדרך לפצצה. ואין שום סימן מצידה שהיא מרגישה מאוימת, למרות קשיים כלכליים, אין ספק. הסנקציות האחרונות בהחלט משפיעות, אנחנו רואים את זה. אבל זה עדיין לא הביא את המשטר, אלא דילמה החשובה, וזה צריך להיות היעד שכל מי שמנהל את המדיניות נגד איראן, פצצה או הישרדות של המשטר. הם לא שם. ואנחנו טוענים שהבעיה העיקרית היא שבטהרן ההנהגה איננה משוכנעת שהמערב שמובל על ידי, היום על ידי ארצות הברית, פי 5+1, לא משנה באיזה פורומים, המערב מאסס מללכת את כל הדרך כדי להביא אותם אל הדילמה הזאת. בין אם זה בסנקציות הכלכליות, או בין אם זה פעולה צבאית. למה? כי זה ישפיע על מחירי הנפט. זה יעלה את מחירי הנפט. ואנחנו טוענים שאנחנו צריכים להיות מוכנים לשלם יותר על נפט לטווח קצר, אם זה המחיר של למנוע את הפצצה, מאשר לאפשר לאיראן את הפצצה, ואז היא תהיה הגמוניה אזורית, כולל תשלוט על מקורות הנפט של המזרח התיכון. והזמן רץ. יותר מזה, הנחת העבודה באיראן היא שבשנת 2012 לא יקרה כלום. נכון, לא נכון, כך הם חושבים. כי יש בחירות בארצות הברית, כי הם מכירים את המערב וכו' וכו'. והם קושרים בין תקיפה צבאית אמריקנית לתקיפה צבאית ישראלית. מבחינתם אין ירוק, אור ירוק לתקיפה צבאית ישראלית, אז בוודאי אנחנו חסינים בתקופה הזאת, לפחות עד הבחירות. ולכן אנחנו לא רואים אותם באים אל הדיונים, אל המסע ומתן, עם איזושהי תחושת דחיפות, אפילו להציע את מה שנשמע ככה בתקשורת, 20% העשרה לבטל, לסגור את קום וכו' וכו' וכו'. והעמדה שלנו היא ברורה, ראש הממשלה הציג אותה כאן, מבחינתנו, כדי שלא תהיה להם יכולת, הם צריכים לוותר על ההשערה בכלל, כולל 3.5%, להוציא את כל החומר המועשר, כולל 3.5%, ולסגור את המתקן בקום. והיום אין כבר ויכוח, מה שהיה פעם, אם זה פרויקט צבאי או לא פרויקט צבאי, על זה אין ויכוח. אין לכאורה ויכוח גם לגבי היעד. אנחנו שומעים את זה מלא מעט מנהיגים בעולם, שצריך למנוע מאיראן יכולת גרעינית צבאית. אבל שאלת לוחות הזמנים, כפי שאנחנו רואים אותה מכאן, נראית מעט אחרת. עם הבדלים לגבי קווים אדומים, אני לא אכנס לזה, אבל התחושה של איראן זה שלפחות היא יכולה להגיע למעמד של מדינת סף. כי מישהו אמר שהקו האדום זה כשהחמנאי יקבל את ההחלטה לייצר את הפצצות. אנחנו אומרים לא. אסור שתהיה להם היכולות בכלל להיות במקום הזה שבו הם יוכלו לקבל את ההחלטה לייצר את הפצצות. ואם כבר מדברים על הקו האדום שחמנאי יקבל החלטה, אני אומר את זה גם כרמטכ"ל לשעבר וגם כראש אמ"ן לשעבר, מי ערב לזה שניירט את ידיעת הזהב שהוא קיבל החלטה לייצר פצצות? והרי גילינו כבר שהאיראנים מתעתעים ומשקרים. את פרצ'ין לא סבא גילה. ואת קום לא סבא גילה. ואת נתנס גם סבא לא גילה. ולא תמיד זה התגלה מספיק מוקדם. וכשמדובר על החלטה לייצר, אמר שר ההגנה, מזכיר ההגנה האמריקני, אם חמנאי מקבל החלטה, תוך פחות משנה יכול להגיע למתקן גרעיני. וזה נכון, זו גם הערכתנו. עכשיו נגיד שהראתנו את ידיעת הזהב. אני השתתפתי בלא מעט זיכוחים ודיונים בין האנליסטים. אנשי מודיעין מכאן, אנשי מודיעין בבירות המערב. ויכוחים לא פשוטים, במיוחד שיודעים שם, שהמשמעות של אמירה, יש את ידיעת הזהב הזאת, היא הליכה למלחמה. קזוס בלי, יהיו היסוסים, פרשנויות, היינו בזה. ולא אזכיר אירועים כדי לא להביך ידידים שבהם התווכחנו, כן, לגבי הערכה כזו או הערכה אחרת. ולכן המצב הזה מבחינתנו משחק לידי המשטר האיראני. כך הוא מתנהג. זה לא שהכל אבוד, והלוואי ונראה בעתיד הקרוב, כבר בסבב הבא, עמדה שמחייבת את האיראן להגיע אל הדילמה, ושנראה סנקציות נוספות, חלקן אמורות להיות מוטלות ב-1 ביולי, שבאמת יביאו את המשטר הזה אל שוקת שבורה כזו, שהוא יבין שאו פצצה או הישרדות, אבל
הדאגה שעולה מכאן ונשמע גם על ידי ראש הממשלה, שר הביטחון, ומושמעת על ידי כאן בכנס, היא דאגה אמיתית. ואין ספק שאיחוד הכוחות הבינלאומי בהובלת ארצות הברית והתאום בין המעצמות מותיר איזשהו סיכוי להבאת המשטר הרני אל דילמת פצצה או הישרדות, אך נכון להיום ולנוכח התנהלות המשטר בסביבי השיחות באיסטנבול ובבגדד, אין סימן שהמשטר האיראני מעריך ומבין שמולו ניצבת מערכת נחושה המוכנה להתעמת איתו במידה וימשיך את פרויקט הגרעין, בעיקר בגלל מה שהוא מזהה כרגישות גבוהה במערכת הבינלאומית למחירי הנפט. היעד המיידי של המעצמות צריך להיות היום לשנות את התפיסה הזאת, את הפרספציה הזאת של המשטר האיראני. בנוסף לכך, ולאור המעורבות השלילית של המשטר האיראני בסכסוכים רבים באזורנו, מסקנתי שלא ניתן יהיה לייצב את המזרח התיכון מבלי להתמודד עם המשטר האיראני. לא ניתן יהיה לייצב את אפגניסטן, את עיראק, את בחריין, תימן, סוריה, לבנון ואת הזירה הפלסטינית מבלי להתמודד עם המשטר האיראני. זהו תנאי הכרחי, גם אם לא מספיק. אל הזירה הפלסטינית. אני חושב שראש הממשלה הבהיר כאן את המדיניות באומרו, איננו רוצים לשלוט בהם. אבל בעצם הפלסטינים נהנים כבר מעצמאות פוליטית. לא ישות אחת, שתיים, בבחירתם. אחת ברצועת עזה, ממשלת חמאס, השנייה ביהודה ושומרון, ממשלת פתח, נקרא לה כך. זו שעוינת, צריך להרתיע אותה, לא עומדת בפני הקוורטט, מצליחים גם להרתיע אותה, מי שעוקב אחר המצב הביטחוני שם, די בהצלחה. יהודה ושומרון, אנחנו אומרים כל הזמן לרשות הפלסטינית, יושב ראש אש"ף, אבו מאזן, עושה בכל התפקידים, אנחנו מוכנים למסע ומתן מיד, בלי תנאים מוקדמים. כך נהגנו לנוכח מכתבי קוורטט, כך נהגנו כשנסענו לאמן, כך אנחנו נוהגים גם כיום. אבל לא התחקו אותנו לדון על טריטוריה מבלי לדון על הנושאים האחרים. כי כשמדנים עם הפלסטינאים על טריטוריה, זה נושא שהם מאוד אוהבים. בנושא הזה הם רק מקבלים ולא נותנים דבר. ואני חושב שאחד הדברים, לנוכח גם הדיון כאן היום על הפרדיגמה, יש דבר אחד שצריך להבין. מבחינתי, מי שחושב שהסכסוך הזה החל בקווי 67 והסתיים בקווי 67, פשוט לא מבין את הסכסוך. וגם לא יוכל להסביר למה אבו מאזן סירב להצעת אולמרט אחרי אנפוליס, שמזכירת המדינה לשעבר, דוקטור קונדוליסה רייס, טעינה אותה כהצעה מפתיעה בנדיבותה. היא רצה מיד לאבו מאזן לרמאללה והוא הופתעה מסירובו המיידי, הוא לא ביקש לדון על זה, הוא סירב מיד. וגם כשהוא בא בפני הנשיא בוש, הוא סירב מיד. ומי שמופתע מזה לא מבין שמבחינת אבו מאזן, הכיבוש, כפי שהוא קורא לזה, הוא לא מ-67, הוא מ-48. תקשיבו לנאומו בעצרת הכללית. 63 שנות כיבוש הוא אמר שם, לא 44. אבל אני בודק אותו לא רק בטרמינולוגיה הפוליטית, אפילו באנגלית במקרה הזה, בערבית. אני בודק את ספרי הלימוד. ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה. האינדיקציה הראשונה שלי לשינוי הנרטיב הפלסטיני, שבעצם איננו מכיר בזכותה של מדינת ישראל להתקיים כמדינת הלאום של העם היהודי, ואפילו מכחיש את קיומו של העם היהודי, אבו מאזן טוען, היהדות היא דת, היא איננה עם, היא איננה לאום, מה פתאום מגיעה למדינה? אז נכון, הם אמרו באוסלו שהם מכירים בשתי מדינות, מדינת ישראל, לא כמדינה יהודית. ואז אומרים לנו, למה אתם מתעקשים איתם? לא התעקשתם עם מצרים ולא התעקשתם עם ירדן. אנחנו מתעקשים איתם משום שהם שוללים את זכותנו להתקיים כמדינת הלאום של העם היהודי, מה שלא היה, לא עם מצרים ולא עם ירדן. עם מצרים וירדן, לא לנו ויכוח על השטח הזה. לסדאת לא הייתה תביעה על שייח' מונס, המקום שאנחנו יושבים בו. וגם לא למלך חוסיין, ולערפאת ולאבו מאזן, יש תביעה. אפשר לראות אותה בספרי הלימוד, כי בספרי הלימוד ארץ ישראל מכוסה כולה בדגל פלסטין, אין דגל ישראל. והילדים לומדים שהכיבוש הוא מ-48. והילדים לומדים שאין עם יהודי ואין זיקה בין היהודים לארץ ישראל. כל עוד לומדים את זה, אפשר לחתום על הרבה הסכמים, הם יעלו באש כמו ההסכמים עם ערפאת.
והוויכוח הפרדיגמטי צריך להתחיל מהסכמה על הדיאגנוזה, כי אם הדיאגנוזה לא נכונה, אז הפרוגנוזה, קל וחומר. וכשמבינים את זה, מבינים למה אבו מאזן סירב להצעה הנדיבה של אולמרט, למה ערפאת לא מוכן להיכנס למסע ומתן להצעה הנדיבה של ברק וקמפ דיוויד, הוא פתח במלחמה כתגובה לזה, כדי להתחמק מהמשך הלחץ האמריקני בתקופת קלינטון. אפשר להבין גם את הסירובים הערביים של 47 ושל 37, זה עקבי, ולצערנו זה לא השתנה. מי שחושב שזה ישתנה על ידי הכרזה, הולכים למהלך חד צדדי. זה ישתנה להפך. זה נותן רוח גב לאלה אצלם שחושבים שצריך סבלנות. בסוף הישות הציונית תתקפל. בין אם בהסכם כמו אוסלו, בין אם במהלך חד צדדי כמו ההתנתקות, או הרעיונות החדשים למהלכים חד צדדיים, חלקם כבר עלו קודם, התכנסות ביהודה ושומרון. ומי שרוצה להביא את אבו מאזן לשולחן, אסור לו להעלות רעיונות כאלה. איזה סיבה יש לו לבוא לשולחן, אם יש אופציה שאנחנו נקבל החלטה לבד, לצאת משם. מילא אם זה היה מביא אותנו אל המנוחה ולנחלה, הוא לא אומר את זה. ואנחנו שאלנו שלוש שאלות כממשלה, זה עלה בנאום בר אילן, זה עלה בנאום ראש הממשלה בקונגרס, וקיבלנו תשובות מאוד ברורות. ואמרנו, זה לא תנאי מוקדם לכניסה למסע ומתן, אנחנו יושבים ומחכים לכם עכשיו. אבל סביב השולחן, תדעו לכם, אנחנו נעלה את השאלות האלה. לא ניכנס לדיון רק על טריטוריה, אני מוכנים להיכנס לדיון על הכל. אבל יש לנו שלוש שאלות. הראשונה, האם בהסכם קבע על בסיס קווים מוסכמים בין הצדדים, תהיו מוכנים להכיר בזכותן להתקיים כמדינת לאום של עם יהודי, כן או לא? קיבלנו תשובה, לעולם לא. אבו מאזן, לעולם לא. מה פתאום? אתם מדינת ישראל, אנחנו מדינה פלסטינית, אתם מדינת ישראל, יש בה יהודים, יש בה ערבים, יש בה כל מיני, אתם לא מדינה יהודית. מנוגד לכל ההחלטות של המוסדות הבינלאומיים, מהצהרת בלפור, חבר הלאומים, החלטות האום, והוא ממשיך, כאילו הכל בסדר. ואנחנו אומרים בהקשר לזה, האם תהיה מוכן שהסכם כזה על בסיס קווים מוסכמים? לא משנה מה הם יהיו. מוסכמים אבל עד שני הדדים, יחשב כסוף סכסוך וקץ התביעות. אומרים, הכיצד? יש 5 מיליון פליטים. תופעה נדירה. אין תופעה כזו בעולם. שמספר הפליטים מאז 48 עולה מיום ליום. כי הפליטות עוברת בירושה כבר לדור החמישי. סוגיה בפני עצמה שאין להתעלם ממנה. מנגנון מיוחד שמטפל בפליטים הפלסטינים, זה כבר לא פליטים. מי שפליט, על פי הגדרת UNHCR, מנגנון של האום, זה מי שנעקר מביתו. זה כבר דור 50, לא נעקרו מביתם, הם כבר גרים בבתים. חלקם בשכם, חלקם בג'נין, חלקם בעזה, נכון, חלקם בלבנון, בסוריה או בירדן. אבל הם לא חיים במעלים, באוהלים וכן הלאה וכן הלאה. ודור 50 נחשב לפליט. ועד שאחרון שבהם לא מרוצה, זה לא סוף הסכסוך וקץ התביעות. ויותר מזה עובר אבו מאזן, סיבה שנייה. ערבי 48. נו, מבחינתו המשך הירידנטה זה 1.5 מיליון ערבים שחיים בישראל, כאזרחים שלנו. זאת אומרת שהסכסוך לא נגמר בקווי 67, הוא אף פעם לא אמר שהוא התחיל ב-67 ויגמר ב-67. וכמובן זכות השיבה כפי שהיא מטופחת מערכת החינוך וכן הלאה. והשאלה השלישית שאנחנו שואלים כמובן היא השאלה הביטחונית, אם הניסיון אמר שיש לנו. כי במקום שטחים תמורת שלום, ידוע שאוסלו הביא לנו שטחים תמורת טרור עם למעלה מ-1,000 רקטות, מ-1,000 הרוגים. ובעזה ההתנתקות הביאה את הרקטות, שטחים תמורת רקטות, אלפים מהם. ולכן שוב לדבר על מהלך חד צדדי ישראלי, תמריץ שלי לאבו מאזן, לבוא לשולחן. יותר מזה, הניסיון, שחלק מהאנשים שמדברים על זה חוו על בשרם. נסיגה מפה, נסיגה משם. שוב, טעות תפיסתית. כי נדמה לנו שהעניין הוא טריטוריאלי, אומר האדם המערבי, הוא רוצה טריטוריה, בסדר, אני רוצה שלום, אני רוצה שקט. ניתן לו את השטח ובא לציון גואל. לא. אפילו אומרים, זה יחזק את המתונים, זה יחליש את הקיצוניים. בדיוק הפוך, זה הניסיון שלנו, גם בצפון, גם בדרום. אז להעלות הרעיון הזה שוב, לא מצליח להבין מאיפה זה בא. ולכן הוא צריך לרדת מהר מהשיח הציבורי לדעתי. ואז אומרים, אבל מה יהיה? ומה יהיה הסוף? וכולי. אז שוב, זה הולך אל הפתרוניזם והעכשוויזם. אנחנו חסרי סבלנות. ואנחנו צריכים לדבר על דרך ולא על פתרון. ובדרך הזאת לוודא שהאינטרסים שלנו נשמרים. ואלה שמדברים על הסדר ביניים, אין הסדר ביניים עכשיו? אם יצא משהו טוב מאוסלו, זה שיש להם עצמאות פוליטית ולא צריכים להצביע לכנסת. מצביעים לפרלמנט שלהם. טוב שכך, שינהלו את החיים שלהם.
נכון שזה לא מצב יציב, אבל הוא יהיה יותר יציב בקווי 67, או כשנחלק את ירושלים ויהיו צלפים על שכונות ירושלים, הוא יהיה יותר יציב. זאת אומרת, הכמיהה הזאת לאיזשהו פתרון, במקום לדבר על דרך ולחזק אינטרסים כאלה ואחרים, בין אם במקלות, בין אם בגזרים, זו הדרך הנכונה יותר. ולכן אנחנו כממשלה אומרים כל הזמן, לנוכח זה, אין לכם אסטרטגיה, יש לנו אסטרטגיה, תקשיבו לה. מוכנים לשבת על השולחן מיד, אם יש פרטנר. אני מבין שגם הצוות כאן הגיע למסקנה שאין פרטנר הסדר קבע, נכון? אבל תתרחקו מהפרדיגמה השגויה שהסכסוך הטריטוריאלי סביב 67, והיציבות תהיה רק על ידי נסיגות ישראליות. ניתן לחיות גם במצב הנוכחי הזה בלי תזוזה, כשהם מנהלים את החיים שלהם, בג'נין, בשכם, ברמאללה, עד שיבין מישהו שם, שאין ברירה, צריך לדבר אחרת עם היהודים. תרצו, קיר הברזל. אנחנו לא שם. והאמירות לגבי מהלכים חד דדים, עושים חורים עמוקים בקיר ברזל, כן, זה שאנחנו איכשהו בונים. ודווקא עמידה איתנה כזאת, שוב, פרדוקס בעיניים הערביות, מביאה שקט. דווקא כשאנחנו נסוגים, נמראים חולשה בעצם, ומצביעים שניתן לקפל אותנו, הטרור גובר. גם פרדוקס. ולכן אני חושב שמעבר לעניין של אנחנו מוכנים לשבת סביב השולחן, צריך לקדם הרבה דברים מלמטה למעלה, כמו שאנחנו עושים, כלכלה כמובן, משילות שזה תלוי בהם, חוק וסדר, בסיוע אמריקני, רפורמה מוצלחת, ביטחון, יש לי לא מעט הסתייגויות, זה לא המקום, אבל מפתח הוא חינוך. כל עוד אין רפורמה חינוכית שם, כל עוד ילדים בני 3 מתחנכים, לחגור חגורות נפץ ולהריץ את המחבלים המתאבדים, אפשר לחתום על הרבה ניירות של משפטנים, שלום לא יהיה. הסימן הראשון מבחינתי לשינוי יהיה שם. כל עוד הוא לא קיים, אפשר לחיות עם המצב הנוכחי, כמובן זה לא סטטוס קוו, זה לשפר כל הזמן, זה לדבר כל הזמן, זה לתאם כל הזמן, זה לנסות למצוא איזה שהם מהלכים, אולי בכל אופן נפל להם האסימון, אבל כל עוד לא נופל האסימון, אסור לנו לעשות טעויות. הנושא לפני האחרון הוא יחסי ישראל ארצות הברית. אין ספק שהיחסים הללו חשובים למדינת ישראל, ואני מאמין שגם לארצות הברית. אני חושב שיושבים פה באולם מספר ישראלים שזכו באותות כבוד מנשיא ארצות הברית בתקופות שונות, ושל תרומתם לביטחון של שתי המדינות. בעוונותיי זכיתי בשניים כאלה, אחד כראש אמ"ן ואחד כרמטכ"ל. היחסים הם עמוקים, מבוססים, גם על אינטרסים, גם על ערכים משותפים. הם אינם מותנים באירועי יום-יום או בנפשות פועלות. אך גם בין ידידים יש לעתים מחלוקות שיכול להעיד, אני יכול להעיד שברורה נעשה מתוך כבוד הדדי, ברצינות הראויה, כדי לאפשר משני צידי האוקיינוס את ההחלטות הנכונות לטובת הביטחון הלאומי של שתי המדינות. ולסיכום, התמונה העולה מן המדינות סביבנו בשכונה הקשה שלנו, הנקראת המזרח התיכון, איננה מצביעה על פוטנציאל יציבות אזורית בטווח הנראה לעין. אבל נכון להיום, הגורמים השונים בסביבה עסוקים בעיקר בעצמם ולא במדינת ישראל, למעט איראן ושלוחיה, חיזבאללה, גורמי טרור פלסטינים. תהליכי הקצנה אסלאמיים מחד אינם מבשרים טובות לאזור ולחיים בו, לא רק אנחנו, אינם מבשרים טובות לדעתי גם לערבים ואחרים שחיים בו. אך כל עוד הקצנה זו אינה נהנית מאושר כלכלי, נראה לי שקשה יהיה לבנות ולגייס קואליציה עוינת חמושה מכף רגל ועד ראש כנגד מדינת ישראל. ואכן, נצטרך להתמודד עם טרור, נצטרך להתמודד עם רקטות, נצטרך להתמודד עם טילים, נצטרך לעסוק באיום האיראני, אבל אינני רואה קואליציה ערבית חמושה מכף רגל ועד ראש, כפי שראינו בעבר, כאשר המדינות הערביות חומשו בחינם על ידי ברית המועצות בתקופת המלחמה הקרה. מה גם שהשינויים הדרמטיים באזור יוצרים הזדמנויות לבריתות ולשיתופי פעולה, גם ללא הסכמים עם מדינות וקבוצות סביבנו, בריתות ושיתופי פעולה המבוססים על אינטרסים
ולא רק על הסכמים משפטיים. בכל מקרה, נכון שמדינת ישראל תדע לנצל את הזמן. וחלק מהאמירות אצלנו זה הזמן פועל לרעתנו. אני לא מסכים עם זה, אני טוען שהזמן פועל לטובת מי שמנצל אותו. אנחנו צריכים לנצל את הזמן כפי שעשו אבות הציונות, במצב פיזי הרבה יותר קשה משלנו. כדי להשקיע, אנחנו צריכים להשקיע, לפתח גם תשתיות אנושיות, חינוך, וגם תשתיות פיזיות בכל רחבי המדינה. ואת זה אנחנו עושים. החוסן הלאומי איננו רק חוץ וביטחון, הוא מבוסס על לכידות חברתית לאומית, המושתתת על גורל וייעוד משותפים, ועלינו לטפל בהקדם בצמצום הפערים החברתיים-כלכליים שהתפתחו בחברה הישראלית, לטובת חברה צודקת ומלוכדת יותר, גם לטובת החברה והחוסן שלה, וגם לטובת פרטיה. וכל זה גם לטובת יכולת העמידה שלנו מול איומים חיצוניים. בעצם אחד הדברים שמאפיינים את השינוי באיומים כלפינו, וזה לא הולך להשתנות בעתיד הקרוב, זה שמה שעומד למבחן זה לא כוח המחץ הצבאי. הוא חשוב כדי להרתיע. הוא חשוב בעת צרה. אבל במלחמות האחרונות, או במבצעים הצבאיים האחרונים, אף פעם לא נדרשנו לכל העוצמה כפו שהפעלנו אותה בפעם האחרונה במלחמת יום הכיפורים 1973. וטוב שכך. אבל מה שעומד למבחן זה יכולת העמידה שלנו כחברה. ואז שאלת הלכידות, האמונה בדרך ובצדקתה, מושגים כמו פטריוטיות וכו', הם המרכיבים הרכים שיוצרים את העוצמה ליכולת העמידה. והם כל כך נדרשים בעת הזאת, לא רק משום שזה נכון כחברה בריאה, משום גם בגלל האיומים החיצוניים. עלינו לטפל באתגר השוויון בנטל הביטחוני והכלכלי, עוסקים בזה כעת בסוגיית החרדים, גם זה לטובת הלכידות שלנו. ובעצם יש פה כמה נושאים, לא אפרט את כולם, עולה נושא המשילות ונושאים אחרים, שממשלת האחדות הלאומית, מבחינה זאת, היא הזדמנות חשובה לטפל באתגרים אלה, ואסור לנו להחמיץ הזדמנות זו. תודה.